sun goes down, the stars come out. Where are the times gone? My universe will never be the same. שלום לכולם, הגעתם למאניה גיימרס IL, והיום אני רוצה להראות לכם משחק חינמי שקוראים לו קומבט ארמס. חברים, כן, קומבט ארמס, המשחק הידוע לשמצה. כן, הוא משחק חינמי, ממש כיף. והקיי... וואי, KD שלי מה זה אפס. מי שלא יודע, כן, כמו שאמרתי, משחק חינמי, ממש כיף. אני ממליץ לכולם להוריד. מי שרוצה, אני אשים את הקישור בדסקריפשן. כן, אני אשים את הקישור בדסקריפשן. אוי, מולטי קיל. what the fuck, נראה לי יש פה האקר. כן. לא! fuck you. אוקיי, אז מה שאני רציתי להגיד על הגיבווי. אתם לא יכולים להשתתף בגיבווי אם אתם לא סובסקרייברים שלנו. מי שעושה סובסקרייב ויכול... עושה לג הזה. מי שעושה סובסקרייב... מלא. פאק יו. מי שעושה סובסקרייב... ידע שזה ערוץ יחסית... לא יודע, מה שתאהבו, תגידו לי אם אהבתם או לא. ויש כאלה שאמרו כן, ועוד לא נתקלתי בכאלה שאמרו לא. לא יפה, אבל אני לא בטוח שכולם יאהבו את זה, אבל כאילו אני מקווה שתאהבו את זה. אוקיי, בנושא הגיבווי, אני כל הזמן חוזר על זה. כן, בנושא הגיבווי, עוד פעם אני חוזר על זה. סתם. אוקיי, אז בגיבווי יהיה איזה דבר כזה שאנחנו המצאנו חוק שמי שלא עושה סובסקרייב בערוץ הוא לא יכול להשתתף בגיבווי שלנו, שזה תחרות על מיינקראפט מקורי, ויהיה עוד הרבה תחרויות גיבווי. אני אומר לכם, זה רק ספיישלים, אבל זה ספיישל פתיחה. עוד מעט יהיה ספיישל, אני אגיד לכם, עוד מעט יהיה ספיישל, נגיד יהיה ספיישל 100 ערוצים. אני לא אומר שזה הולך לקרות כאילו ממש מהר, אבל זה הולך לקרות, הספיישל הזה. אני לא אומר שהוא הולך לקחת מהר כאילו מבחינת הזמן, אבל אני אומר לכם, אם אתם נהנים מהזה שלנו, אז מהערוץ שלנו, אז עובר זמן מתי שנהנים, תאמינו לי שעובר הרבה זמן מתי שנהנים. כל יום אני אכניס איזה פרק. היום פתחתי רק את הערוץ ויש לנו כמה סובסקרייברים, לא יודע כמה. אוקיי, אז אנחנו הולכים להפסיד. לא בגללי, כן, לא בגללי, אני 9-9, אני לא אומר שזה KD טוב, אבל יחסית לכמות לגים שיש לי עכשיו, אני אסדר את זה ברנדור, אבל יחסית לזה, אני סבבה כזה. יש לי מלא לגים, מלא. לא, הוא לקח לי את הקופסה, עושה לי. לא, פאק יו! אוי, איזה מפגר יצאתי. איזה ניק יפה, this is my node. איי, אהבתי אותו כל כך. צמחתי זולזל. מה אני אומר את זה?
תגיד. לא, איך הוא יעשה? איך מסדרים את האור הזה? אוקיי, היה לי, אמא שלי הייתה צריכה אותי. אז עצרתי רגע את הסרטון. כן, עצרתי את הסרטון. האור שלי לא עובד בבית, אז היא אמרה לאבא שלי, ואז הייתי צריך ללכת לשם. לא משנה, סיבוך. כן, סיבוך. מה סיבוך? הקיידי שלי יחסית כזה בסדר כזה. מה זה קיידי? זה קיד ודיץ. נראה לי שאמרתי את זה כי עשיתי כמה סרטונים. אוי, פאק איט. אוקיי. תנו לייק, סאבסקרייב, תגיבו. אם עשיתם דיסלייק תגידו למה. יאללה ביי חברים. שנה טובה.